קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. אלן קיי, אחד ממדעני המחשב הנחשבים ביותר מאז ומעולם, אמר פעם, The best way to predict the future is to invent it. הדרך הטובה ביותר לנבא את העתיד היא להמציא אותו. כדי לראות את העתיד, לפעמים צריך להסתכל אל העבר. תחום הדי-ג'יי התפתח בצורה משמעותית מאוד ב5 השנים האחרונות. בשנת 2009, רובם המכריע של הדי-ג'ייז עבד עם קומפקטים ומיקסר. שילוב של מחשב נחשב אז למהפכני ואפילו מסוכן במידה מסוימת. התוכנות עוד לא היו יציבות לחלוטין, המחשבים היו חלשים יחסית, מערכות ההפעלה עוד לא היו בשלות מספיק בשביל לספק אפשרות עבודה ללא תקלות במשך ערב שלם. בשוק יכולתם למצוא מספר קטן מאוד של קונטרולרים לדי-ג'יי, אבל אף אחד מהם לא סיפק את מה שדי-ג'יי באמת צריך, יציבות ויכולת שליטה טובה בעולם החדש של האפשרויות שנפתחו. בערך שנה מאוחר יותר הוציאה Native Instruments את הקונטרולר המקצועי הראשון לדי-ג'יי, טרקטור קונטרול S4. הקונטרולר שהביא יכולות שליטה מדהימות על התוכנה שהגיע איתו, טרקטור פרו 2, סימן את שינוי המגמה העולמי. בשנה הראשונה לצאתו מצאנו הרבה די-ג'יי שהיו סקפטיים לגבי העבודה עם קונטרולר ומחשב. אבל עם הזמן יותר ויותר די-ג'ייז הבינו את היתרונות האדירים בצורת העבודה הזו, ובשנת 2014 ניתן לומר שכ-80% מהשוק יודעים ומבינים את המהפכה שעשתה אז Native Instruments. הדיסקים הפכו להיסטוריה. כמו בכל מהפכה, לרוב האנשים וגם למתחרים לקח המון זמן להתרגל לדבר החדש. עכשיו בואו נעצור רגע ונציץ לתחום אחר שכולכם מכירים. למי מכם אין סמארטפון מבוסס מסך מגע בכיס? לקראת סוף שנות ה-90 השתלטה ענקית הסלולר הפינית נוקיה על שוק הטלפונים הניידים. הטלפונים שלה החליפו את הטלפונים המסורבלים, הכבדים והענקיים שהיו לפני כן. היא הביאה מספר רב של דגמים שנתנו בידי המשתמש יכולות שונות, אבל בסופו של דבר היא לא באמת פרצה את הדרך. גם הטלפונים המשוכללים ביותר של נוקיה נראו בסופו של דבר אותו הדבר. מסך וכפתורים. עם מצלמה משוכללת יותר או פחות, סליידר נשלף, משקל קל יותר, אבל עדיין מסך וכפתורים. ואז הגיעה חברה נוספת שממציאה את העתיד. And we are calling it iPhone. Today Apple is going to reinvent the phone. ב9 לינואר 2007 הכריזה חברת אפל על טלפון חדש. קוראים לו אייפון ואין לו כפתורים בכלל, למעט אחד. כל השליטה בו מתבצעת באמצעות מגע בלבד. העולם התפלא. משתמשי טלפון רבים לא הבינו איך אפשר לוותר על הכפתורים שהם המהות של טלפון כמו שהם מכירים אותו. איך הם יוכלו לחייג, באיזה צורה הם ישלחו SMS, ואיך בכלל מתרגלים לטלפון שנראה כל כך אחרת ממה שהם היו רגילים אליו עד עכשיו. אני חושב שאת המשך הסיפור כולכם מכירים. האייפון השתלט על העולם, יותר ויותר משתמשים זנחו את הטלפון עם הכפתורים שלהם ועברו לשימוש בסמארטפון מבוסס מסך מגע. כל חברות הסלולר בעולם אימצו את השיטה, וכיום קשה לחשוב על יצרן טלפונים שלא מייצר סמארטפונים עם מסך מגע. דרך העבודה האינטואיטיבית כל כך, קלות התפעול והכי חשוב, פתח לים של אפשרויות חדשות במקום המבוזבז שתפסו הכפתורים, נתנו לכולנו אפשרות לעשות עם הטלפון כל כך הרבה מעבר למה שהוא ידע לפני כן. כשאתם חושבים על זה היום, אתם בטח אומרים לעצמכם, מי צריך בכלל כפתורים בטלפון? אני מניח שאתם כבר מבינים את ההקבלה בין שני העולמות. לרוב האנשים קשה לאמץ טכנולוגיות חדשות כשהן פורצות דרך באמת. שינויים קיצוניים כל כך שרוב האנשים מעדיפים להישאר במקום המוכר והנוח להם, ממש כמו טלפון עם כפתורים מצד אחד, או מיקסר ושני קומפקטים מצד שני. אבל ישנם שינויים טכנולוגיים שאם עוזרים קצת אומץ ועושים אותם, מבינים בסופו של דבר שהקפיצה לעתיד בלתי נמנעת. וזו רק שאלה, מי יעשה אותה קודם, ירוויח יותר ניסיון בטכנולוגיה החדשה, ויקבל יתרון על פני המתחרים שלו. Native Instruments כבר רשמה פרק מאלף בהתפתחות הטכנולוגית של עולם הדי-ג'יי, והוכיחה לכל העולם שהדרך הכי טובה לנבא את העתיד היא פשוט להמציא אותו. קילומבו, co.il